כמו שאמרנו, עמוד ע"ה, הקטע של אתמול פעם שנייה, ברובד נוסף. ואם עוד יקשה לך לצייר לעצמך איך אתה עומד לפני השם, בנפשך תתפעל ותתלהב בתפילה עבודה לפניו, יתברך אשר כבודו מעולם. הזכרנו אתמול שככל שאדם יותר יברר ויזכך את כוח המדמה, הגישה שלו לתפילה תהיה הרבה יותר אלוקית. תהיה גישה הרבה יותר חיה והרבה יותר מהותית ועניינית. ככל שאדם ימעט בכבוד שמיים, גם הגישה שלו תהיה אחורה בהתאם. אנחנו צריכים לתת את ליבנו כאן, בפרק לכשל עצמו, שיקרא עבודת נפש. איך אדם מתחיל להיכנס בשער הזה? כבר הזכרנו בעבר שיש שלושה מיני בגרויות. יש בגרות גופנית. היה ילד, נהיה מבוגר. זה לא הוקוס פוקוס, זה הליך מסוים הורמונלי, פיזיולוגי, שנעשה מגוף של ילד קטן, של כמה סנטימטרים, פתאום נהיה גדול. נהיה מבוגר, נהיה 1.80 מטר. ויש בגרות נפשית, שזה כרוך בעוד כמה רובדים נוספים, כמו סביבה, משפחה, חברים ועוד. יש בגרות רוחנית, שבגרות רוחנית זה כבר מהלך בפני עצמו, הוא לא קשור בגיל והוא לא קשור בסביבה. הוא קשור באדם, בינו לבין עצמו, בינו לבין קונו, בין האיש לבין נשמתו. ככל שהאדם נכנס לרובד הפנימי הזה של הבגרות רוחנית המוקדם יותר, אז ייכנס פנימה מוקדם יותר. ומי שלא זוכה להיכנס אליו, אז הוא לא זוכה. אם אדם בגיל 60 ייכנס, אותו דבר. בגיל 60, אז גיל 60 הוא התחיל לראות את זה. בגיל 20, אז גיל 20. אני הכרתי כאלה בחורים צעירים, נכנסו לזה בגיל צעיר מאוד. בגיל 17 היו כבר בראייה גמורה. ראיתי גם עובדות. זה לא סותר, זה לא קשה. אבל זה שלב שחייב להיכנס אליו. ופה הראשית של העבודה. התפעלות והתלהבות, מאיפה הם נוצרים? יש אחד שמתפעל מאיזה גלגל עווה של מכונית. ראית הג'יפ הזה, איזה גלגל יש לו? וואו, כמו שתי גלגלים. הוא מתפעל מזה. ויש אחד מתפעל שהוא ראה איזה מטוס מיוחד. יש אחד שמתפעל כי הוא ראה איזה כמות גדולה של הרבה כסף. יש אחד שמתפעל כי הוא ראה סיר ענק מלא אוכל ואוכל משובח. ויש אחד שמתפעל מהשגה האלוקית, מתפעל מתפילה. התפעלות היא תוצאה של. ההתלהבות גם, כנ"ל. פרי התפעלות. ככל שכוח המדמה שלנו יהיה זך יותר, גם הגישה תהיה אלוקית יותר, רוחנית יותר, גבוהה יותר, זכה יותר. מפני שבעולם גשמי אתה נמצא. הטבע של העולם הגשמי לראות גשם. כשאנחנו נמצאים בעולם הזה שהוא כולו מלא חומר, מה הטבע של החומר? לראות חומר. אבל באמת מה? האידיאל זה לא לראות חומר. האידיאל זה לגלות את הצורה. אז כאן הזכרנו אתמול מה שאבא אמר לנו עוד בילדותנו. אמר רבי יוראי מיכאל זכרו לברכה ואמר שכל יהודי, תודה רבה, נולד עם 50 מחיצות בינו לבין הבורא. ככל שאדם מטהר ומקדש את עצמו, אז נפרדים המחיצות, נופלים עוד מחיצות. וזה הסוד של משה רבנו, שנאמר ותחסר רעהו, מעט מאלוהי, מה זה מעט? זה בא אמר ש49 מחיצות משה רבנו הוריד. נשארה אחת דקה, דקה של זכוכית. אז זה העניין שהשיג משה מה שהשיג. תעשו מעט מאלוהים.
כי לא היה מסך מבדיל. תורה, הרמב״ם מנה כמה, חמישה הבדלים בין נבואת משה לשאר הנביאים. כי הוא זיקח את החלקים והרובדים האלה בנפש יותר מכל אחד. אז הטבע של העולם, גשם לראות גשם. אבל זה האיש שזיקח את עצמו, אז הוא הסיר את מסך של הגשם, אז הוא רואה רוח. עיניך רק גשם רואות. ידיך חומר ממשמשות. חוש המישוש. זה החוש הכי חומרי שיש בנו. החלק הכי חומרי שיש בנו זה חוש המישוש. הבטנה השמיים אבית בונן. מפה הוא מתחיל להוציא אותנו מההסתגננות שלנו. מה הבטה הזאת? השמיים, אל מקום הרוח. מפה מתחילים להתפשט. מפה מתחילים את המהלך של התפשטות החומר, התפשטות הגשם, ואז מתחילים לטפס. אמץ את מחשבתך וחשוב. אני עומד מעבר מזה, ומעבר השמיים השני. למעלה, זה הרי לגמרי עולם אחר הוא. עולם אחר לגמרי הוא. מלאכים, שרפים, כל נשמות האבות, הנביאים, הצדיקים, תוכם כיסא הכבוד נמצא. שם תכלית הרוחניות. ופה תכלית החומריות, הארציות, הגשמיות. אז איך מגשרים בין הפערים? אתם קולטים את השאלה? שם תכלית האלוקות, ופה תכלית החומריות. איך מגשרים בין הפערים? תשובה, האדם. האדם יש בו נשמה. חלק אלוה ממעל. יש בו רוח ומצד בין הנפש והנשמה. ויש בו גוף מארבע יסודות, יש רוח מים עפר. יש בו ארבע חושים בראש, שיש להם זיקה לאלוקות. למשל ראייה, זה חוש גם גשמי, גם רוחני. שמיעה, וישמע את כל השם אלוהים מדבר. ויראה את השם ישב בכיסא ונישא. ריח. ריח. תכונה של משיח. ראה ריח בני. יראת שמיים. טעם. תאמורו כי טוב השם. אבל מישוש הוא חומרי מאוד. כל הרגש החומר בא לידי המישוש. אין בו רוחניות. קשה למר אין בו, אבל הוא רוחניות שבו הכי מועטה מכולם. אז הנה לנו, האדם, שיש בו גם אלוקות גמורה, ויש בו גם חומר אחור. וזה אותו אדם, באותו גברה, יש גם את הפן של החומר האחור, וגם את הפן של האלוקות הגמורה. אז מצד אחד, עיניך רק גשם רואות, ידיך חומר ממשמשות. בית נשמה ויתבונן המסמך של דרך וחשוב, אני עומד מעבר מזה, ומעבר השמה מה שני עולם אחר לגמרי. מלאכים, שרפים, יכול לשמוע את האבות, הנביאים, הצדיקים, תוכם כיסא הכבוד נמצא. שם הגדול והקדוש הנורא עליו שוכן. אין המסתדר בעולם הזה, שם הדר כבודו, כל כך נגלי. התחזק, הבט וחשוב, עומד אני מעבר מזה ואומר אליו, התברך, ברוך אתה השם. אותך השם שאין עין נשואות אליך, אני מברך. בין אם אני רואה, בין אם איני רואה אותך. את עיניי אני מאמץ, ובכך מסתכל ומברך ומדבר אליך השם.
ואם רצונך לדעת עד כמה ראיית חזון נוגעת למעלה, אם אתה רוצה באמת לבדוק כמה השלוחות יש לפעולות הגשמיות שלך, כמה השלוחות למעלה יש להם, עמוד ושמע דבר השם. איתה בספר היכלות, ספר היכלות מיוחס לרבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. זה מקבלת הקדמונים. מקבלה יש לנו כמה רובדים. יש לנו בקבלה כמה רובדים. יש לנו קבלה של הקדמונים, למשל כמו ספר יצירה מיוחס לאברהם אבינו, ספר החלות לרבי ישמעאל, ספר התמונה, ספר הבהיר, הזוהר הקדוש, התוספתא, סתרי תורה, ראייה מאמונה, ועוד. יש לנו קבלה של ראשונים, כמו רבי יצחק דמינקו, תלמידי הרמב"ן, רבי אברהם בולעפיה, רבי אברהם בולעפיה, רבי יוסף גיקטיליה, שערי אורה, זה ראשונים. ויש לנו הרמק, הארי הקדוש, הרשע שהמשיך את הארי. יש קבלת הגרא, יש הרמח"ל ביניהם. שיטות ומהלכים שונים. היכלות זה מהקדמונים. זה עוד מהתנאים. לכן זה נקרא קבלה, שמקבלים את זה מפה לאוזן. לא מספיק לקרוא את זה. בפרט היום, שבו שמשתחל ללמוד עניין הדפוס. מה שפעם לא בנמצא, היום הכל בנמצא. כמעט אין ספר שאתה לא מוצא. תקרא בו. זה לא זה. שם הרבה נסתר. אומרים רבותינו, סוד זה מה שלא כתוב. למה שכתוב אי אפשר להגיד סוד. למה? אתה ספר ונח זה. תביא ספר, נסתכל. זה לא סוד. הנה יש כמה ספרי הספר, אותו שיפתח תקרא. זה לא סוד. סוד זה מה שלא כתוב. שאתה תפתח את הספר ואתה תקרא ואתה לא תראה את זה. ואתה לא תבין ולא תגלה. יבוא מישהו ראוי והוא יוצא לך את זה והוא יראה והוא יבין והוא יגלה. למה? כי פה צריכים לקבל. זה איתה בספר היכלות. רבי ישמעאל בן אלישע היה רגיל בעליות. היה עולה לשמיים כמו שאנחנו עולים לקומה השנייה של הבית. היה מתאר מקדש עצמו ועולה. אז היה מתאר שם כל מיני דברים שהוא ראה, שהוא שמע. כמו שפעם אחת הזדמן לי יום שישי אחד אחרי המקווה. לא יודע איך, באמת אני לא יודע, הסתמן לי ליד ספר היכלות. הייתי לומד בעל הסדר. אז ראיתי שהוא מתאר, שהמלאך מתת, שר הפנים פגש אותו. וסיפר לו על המעבר שלו, מכאן לשם. איך היה המעבר, בגין מה? כמו 70,000 שמות ניתנו לו. כמה רבי ישמעאל בעצמו. 70,000 שמות ניתנו לו. וכל שם על שם מהות אחרת. ותפקיד אחר. דברים מאוד עמוקים. עכשיו בוא נראה איזה עניין בזה. עמוד ושמע דבר השם. עידה וספר היכלות, זה תורה שרבי ישמעאל בן אלישע, בסודות שרבי ישמעאל קיבל ממטיבת דרכיה.
וקצת מזה מורה בתור אורח חיים, סימן קוף קף ה', שאמר השם, ברוכים אתם להשם, זה דיבור של פמליה של מעלה, שמטיב את הדרכייה לרבי ישמעאל, ברוכים אתם להשם שמיים, ויורדי מרכבה, אם טוב, רוב תגידו, לבניי, מה שאני עושה בשעה שמקדישים, אומרים קדוש, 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 ולימדו אותם שעיניהם נשואות למרום לבית תפילתכם. אז השמיים זה שער השמיים. שימה עצמם למעלה שאין לי ענה בעולם כדה שעה שעיניהם נשואות לעיניי. עושים ככה. מבט למעלה. בעיניי בעיניהם אותה שאני אוחז כיסא כבודי. בדמות יעקב ומחבקם נשקם, היינו כל אחד מישראל. והיינו, אני יודעתי איזה שור שנשמה שלהם. מזכיר גלותם, אומר גאולתם. כמו פעולות פשוטות לכל שעושים מלמטה, שיש להם השלכות כבדות מדי למעלה. מה נאמר ומה נדבר? תשארנה. איננו מסתכלות במרום, בעיניו כביכול. הוא ידבר מסתכל בנו, כבודו מתענג מן ההסתכלות הזאת כביכול. אהבה בן מביטים זה בפני זה, ומתוך אהבה מגונדל החיבה לו יוכנה והתאפק, ואוחז מחבק ומנשק אותי הבן. הלב מתמוגג, הנפש מתפרצת, מתלהבת, וקורא אל אבי, אל כדוי שאני עולה, אני יפה. שמע, זה מדיטציה רוחנית פשוטה. הדברים הללו, אומר הרבי, תעיין, מתוך ראייה בשמיים. והסיבה שרבי נחמן כותב, שדורתו שלהם יגורו קצת בגובה, מול החלון, שתקע על השמיים. יעורר ליבו ליראת שמיים. תאמץ עיניך וליבך להביט כולך ואין. בכלל כשאתה מדבר על השם בשון נוכח, למשל, אתה הוא אלוהינו. או ברוך אתה, אף אם אין אתה מביט בשעה זו, תדייק את האתה. תצייר בדעתך של השם אשר נגדך, אתה אומר אתה. כמו שאתה מדבר עם בן אדם, בשיחת רעים. אבל אל תדמה שרק באופנים הללו לבד שרשמנו לך, יוכלת להראות את נפשך, לא חינו. מה שאני מבין, שככל שאדם יצליח להגיע יותר אל עצמו, לעולם הפנימי שלו, הוא יכול להגיע למקומות האלו. ככל שאדם יהיה רחוק מעולם הפנימי שלו, הוא יהיה רחוק מהמקום הזה. זה הסיבה שצריך את השלווה הפנימית. האנשים שחסרה להם השלווה הפנימית, הם חסרים בתכלית הזאת. חייב שלווה פנימית. זה המפתח של כל המדרגות. תתעורר לקנקן של כל הצדיקים, תמציא אותם עמוסים בשלווה פנימית, בפשטות והכנעה. מתכונת להשראת שכינה. אבל אל תדמה שרק באופנים הללו לבד שעה שם לך יכולה אתה להורא את נפשך. לא אוכנו, כל איש ישראל אם רק יודע שאין גופו וליבו הפקר, לעשות ולחשוב מכל הבא בידם. כל איש עובד עם עצמו כפעם בפעם. כפעם בפעם ימציא לו אופנים, אמצעים, לעורר את נפשו בהם, להתלהם, לצאת מתוך מבואי גופה, להתקרב להשם.
אז אם הרב לימד אותנו כמה דרכי גישה, איך אדם גורם לעצמו לצאת מההצטגננות שלו. מה זה הצטגננות? לצאת מהפינה שלו, מהקיבוע שלו, אנחנו מתחיל להתעלות ולהתקדש. נזכה ונחיה, ונראה טובה וברכה. תשרה עלינו השכינה, תוך שמחה, מתיקות, נעימות, ערבות, חביבות וידידות, מתיקות, נועם צוף, אור, השכינה, והקדושה, יתברך שמולד. אמן כן יהי רצון. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שורשו ואחרון. תמיניה וחסים ואחרת כל בעל הברכה השנתית של הפצת המעיינות. עסקו לשפע הקדושה ושמחה מציאות חיים וחוד של חסד. ענה שמושיע ענה, סליחה ענה, אביך ענה. אל נרפא נלם. חזקיהם ואמיצים. ועוד גוף הענוע מעליה. עוד ינבו בסביבה לשניבו הנימיו. שפע ישוע ברכה מרובה. ורוב וחופת ביניהם ובני ביניהם. תוך שמחה, שלווה, בריאות והרחבת הדעת. ולכן ירצון, זיווגים גם. יש כאן כאלה צריכים זיווג, השם ייתן להם זיווג. שיהיה אותם כל הצרות, ולכן ירצון ונאמר. אמן.